ערב טוב. טוב, אנחנו התחלנו סדרה חדשה על פרקי אבות, אבל כפי שהבטחתי, נעבור כמה דקות על פרשת השבוע, פרשת השבוע שעבר. פרשה חשובה מאוד, פרשת יתרו, פרשת קבלת התורה. אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה לפני כמה, אולי 200-300 שנה בטורקיה. היה איזה יהודי אחד שרצה להתאסלם. אז ניסו החברים שלו לשכנע אותו שלא כדאי לך, שמה פתאום, מה רע לך, זה לא בסדר, מה פתאום שתעבור לדת אחרת. לא עזר שום דבר. היה איזה אחד שרצה להתאסלם, כן. יהודי. יהודי, כן. נכנס לו איזה שיגעון. אז מה שאמרו לו החברים, לא עזר שום דבר. טוב, לקחו אותו לרב, הרב דיבר איתו קצת על השקפה, יהדות, מצוות, עולם הבא וכדומה. לא עזר שום דבר. הוא רוצה להתאסלם. אז מה עושים? פתאום איזה חבר, היה לו איזה חבר, אמר, אני יש לי רעיון. ניגש אליו ואומר לו, שמעון, לא יודע כך קראו לו, אתה יודע מה יקרה לך כשאתה תתאסלם? כבר לא תוכל לאכול חמין בשבת. מה? כן, בתור מוסלמי אתה לא תקבל חמין. אז אם כן, אז אני לא רוצה. החמין זה מה שעצר אותו. הבנתם? סיפור אמיתי. זאת אומרת, פתאום, מה, אין חמין? אני לא אוכל לוותר על הדבר הטוב הזה, אז זהו, זה כבר היה מספיק בשבילו. למה סיפרתי לכם את זה? כי הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה, וכמובן שמדובר פה על דבר חשוב מאוד, שבורא עולם רוצה שזה יימשך לכל הדורות. זה לא רק עניין של חד פעמי, זה לא רק חוזה עם אלה שיצאו ממצרים, זה לדורי דורות, זה לילדים ולנכדים. הדור הזה שיצא ממצרים השתכנע, ראה ניסים ונפלאות. בסדר. אז הם אמרו נעשה ונשמע, הם קיבלו על עצמם, על העני ועל הרסי. אבל מי אומר שהנכדים ירצו? נכון שזה מחייב אותם, זה מחייב את כל הדורות. מה שאנחנו קיבלנו, מה שאבותינו קיבלו, זה מחייב את כולם. יהודי באמת לא יכול להתאסלם, לא יכול להתנצל, לא יכול לעזוב, הוא תמיד יישאר יהודי. אם היהודייה, הוא יהודי לכל החיים. אבל מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי להבטיח באמת שלא יקרה מקרה שהאחד ירצה לעזוב? כפי שאנחנו רואים היום, חלק גדול מהעם היהודי לא מקיים מצוות, מאוד מאוד התרחק מיד. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי להבטיח שדבר כזה לא יקרה, ושבמשך הזמן תמיד יהיה עם יהודי? כי אם נסתכל בהיסטוריה של כל אומות העולם, באמת, הרבה נעלמו. אתם יודעים שיש אלפי אלפי שפות בעולם, אלפי אלפי שפות, וכל שנה נעלמים, כי מתים, אנשים היחידים שנשארו דוברי שפה זאת וזו, נעלמים, וזה נשכח. חוץ מהשפות הגדולות כמובן, אז ישנם כל מיני שפות שנשאר כמה ממש, אולי כמה מאות, לא, חוץ מנביאים, כן. אבל ברגע שהם הולכים לעולמם, אז זה נשכח. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי להבטיח, להנציח? לא, זה לא מספיק, נכון? בשביל היהודי הזה זה היה מספיק. אבל מה באמת אפשר לעשות? אז שימו לב שבמצוות יש פה מנגנון. במצוות שהקדוש ברוך הוא מבטיח שתמיד גם אם היהודי יתרחק, הוא יוכל לחזור בחזרה. ככה המסורת שלנו אומרת, שבשבת יש כוח, יש אנרגיה, יש אור מיוחד, שגם אם היהודי יתרחק, ברגע שהוא בא ושומר שבת ומשתתף בשבת, באווירה של שבת, יש משהו בשבת שתקרב אותו, שתחזק אותו ושתזכיר לו. גם כן הכשרות, ברגע שיהודי אוכל רק כשר, אז הוא נהפך להיות כלי טהור ונקי, שיכול לשמוע ויכול לקבל מוסר והדרכה. כל זמן שהבן אדם לא אוכל או לא מקפיד על מאכלים כשרים, כתוב שהתוכחה היא הרבה יותר קשה. יותר קשה לשכנע אותו, יותר קשה לדבר ליבו, כי הוא כל כך לא בעניינים. כי המאכלים זה עניין של דברים רוחניים. המאכלים משפיעים עלו מבחינה רוחנית. כי העם היהודי, מאז שקיבלנו את התורה בהר סיני, יש לנו דרך מסוימת, דרך מאוד מיוחדת, ולכן נשמה שאמורה להידבק או לדבוק במטרה, וגם אם היא מתרחקת, זה כמו אבן שואבת. אנחנו, תמיד משהו מושך אותנו. יש איזה ניצוץ שתמיד מושך. אבל גם המצוות, השבת, הקשרות והתורה, זה מנגנון שהקדוש ברוך הוא יצר, שתמיד, גם אם היהודי יתרחק, הוא תמיד ירצה לחזור בחזר. אז לכן, לפי זה אנחנו מבין את המדרש. יש מדרש מעניין מאוד שאומר, קפה עליהם הר כגיגית.
הקדוש ברוך הוא כאילו כפה עלינו את התורה. לא, אנחנו לא, הוא לא כפה עלינו. לפי מה שידוע לנו, אנחנו אמרנו נעשה ונשמע. Willingly. זאת אומרת, אנחנו רוצים, מעוניינים. אז מה כוונת המדרש? אז יש כאלה שאומרים שהכוונה, הפירוש המאמר הזה, זה שהוא כל כך עשה רושם, כזה גדול, שאנחנו שמענו את הקול שלו פעם אחת ויחידה, במתן תורה שאנחנו נשמע בקרוב כשיבוא המשיח, אז זה כל כך השפיע עלינו, זה כאילו כפה עלינו, כאילו נאלצנו. מה, נגיד לא רוצים? אחרי ששמענו וראינו וחווינו על בשרנו את כל יציאת מצרים, אז כפה להם, הר כגיגית, זה כזה מטאפור, נכון? זה כאילו זה נכפה עלינו. זה פירוש אחד. אבל פירוש שני, זה כשהוא, זה מחייב את כל הדורות. יש משהו במתן תורה, כתוב, אם שמתם לב, כתוב שם, שהיה כל שופר הולך וחזק מאוד. בדרך כלל מי שתוקע בשופר, אז הקול שלו נחלש. כמה אפשר לתקוע? תקיעה ארוכה, תרועה, נכון? אבל כמה אפשר? אי אפשר יותר מכמה, מדקה שתיים. הקול נחלש. הקול השופר הזה, זה היה על טבעי. זה הלך ומתחזק. אז אני הסברתי את זה פעם, כי ייתכן פה שהקול הזה נמשך לכל הדורות. ואם יהודי מקשיב, הוא יכול באמת לשמוע את הקול הזה עוד מהדהד. וזה מה שמקרב אותו, זה מה שמשפיע עליו. חוץ מזה, יש עוד מאמר חזר שאומר, אם היו שלושה דורות של מסורת במשפחה, של תורה, שלושה דורות, אחד אחרי השני, גם אם הדור הרביעי נחלש ועזב, קרה מה זה קורה. אז הדור החמישי או השישי או השביעי יחזור. אין דבר כזה שהוא לא יחזור. ברגע שיש שלושה, שיש רצף של שלושה דורות, אז כתוב, התורה מחזרת על האכסניה שלה. היא חוזרת על האכסניה, האכסניה איפה שהיא הייתה מתאכסנת, נכון? אז היא חוזרת, אז אם זה לא הבן, אז זה הנכד. אם לא הנכד, זה הנין שיחזור ויתחזק וירצה שוב להתקרב ליהדות. אז לכן, נכון שהמצב היום קשה מאוד, הרבה מיליוני יהודים כבר לא במסורת, אבל אין דאגה. אומר הקדוש ברוך הוא, באחרית הימים, שבאמת יהיה ניתוק גדול מאוד, אז יש לי משהו מוכן, משהו מיוחד מאוד, שייתכן ועד עכשיו כל מה שעשו המצוות עשו מעט, ולא, לא, זה לא מספיק השפיע, אבל יש לי משהו שיעשה את העבודה. מה זה הדבר הזה? אז כתוב ככה, הפסוק אומר לנו שתורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, נכון? זכו לכם פסוק, מורשה זה מורשת, אבל חז"ל דרשו את המילה מורשה, אל תקרי מורשה אלא מאורסה. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אני חתמתי חוזה, אני התחתנתי אתכם, אני התארסתי אתכם, ובכדי להתגרש צריך ששני הצדדים יסכימו. אני לא הסכמתי, אני לא התגרשתי אף פעם מכם, לא נטשתי אתכם, למרות שהיה נדמה לכם בשואה ובכל מיני מקרים ומצבים, כאילו לא, אני לא נמצא. לעולם לא נטשתי כי אני התחייבתי, יש לי ברית איתכם לדורי דורות, נכון, אני איתכם, אתם עזבתם. כן, נכון, כל שיושבים זה בנוי על זה, אתם זה שעזבתם, אז לכן אני באחרית הימים, אני אעשה איזו פעולה, כדי להחזיר אתכם, כדי לקרוא לכם, כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, נכון, זה שיר השירים, נכון, כי הוא קורא לנו, כל מיני איתותים משמיים, זה הרוח אומרים של אליהו הנביא, שישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, שיש פה קרבה מיוחדת, שתקרה בזאת השם, באחרית הימים, זה הדור שלנו, זה אחרית הימים. אם יש פה עוד מישהו שלא מאמין שהיום זה אחרית הימים, איך אפשר לא להאמין? נכון? כל מה שקורה היום, לא רק במצב הבינלאומי, אלא הטכנולוגיה והכל, אנחנו רואים שזה הולך לכיוון הזה של ימות המשיח. אז בדור הזה, שיש ניתוק גדול מאוד וקרע בעם, אז הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, מכיוון שהוא לא נטש אותנו, חייב לאט לאט להחזיר את הילדים הביתה. אז לכן, זה מה שקורה, פתאום יש התעוררות בעם, ואנשים צמאים, ובסופו של דבר אנחנו מקווים שכמה שיותר יחזרו למסורת, ושיהיה לנו כולנו חלק במצווה הזאת, באמת להשפיע על אחרים, לקרב אותם, לחזק אותם. טוב, אנחנו ממשיכים עם פרקי אבות. התחלנו עם הקדמה שבוע שעבר, ועכשיו אנחנו מתחילים למעשה את הפרק. עכשיו, מה כתוב בהתחלה? בהתחלת פרקי האבות או מסכת אבות כתוב שמשה קיבל תורה מסיני. ככה זה מתחיל. מסכת אבות, פרק א', משה קיבל תורה מסיני. פה הוא מתחיל עם השתלשלות המסורת, כי זה יסוד חשוב באמונה שלנו. מה היסוד פה? שמשה לא המציא את הדברים, וגם לא היה פה קומיטי, כמו שטוענים הרפורמים או הקונסרבטיבים, לא, היה פעם קומיטי של יהודים, ואנחנו גם כן יוצאים את הקומיטי שלנו, ונעשה שינויים. לא, משה קיבל תורה מסיני. זה מה שהאמונה שלנו אומרת. זה יסוד חשוב באמונה. ולא היה פה ועד. והוא קיבל את הדברים איך שהם,
מסיני, זאת אומרת מהקדוש ברוך הוא. אם אתם רוצים הוכחות, יש מלא הוכחות שזה לא יכול להיות בן אדם שכתב את זה. דבר ראשון, איך ייתכן שמשה יכתוב על עצמו ביקורת? הוא כותב, מי שקורא ולומד את התורה, מוצא כמה מקרים שהוא בעצמו קיבל ביקורת מאלוקים, הוא קיבל ביקורת בגלל המצב שנוצר. אז איזה מחבר יכתוב על עצמו בספר שהוא כותב, שהוא חיבר ביקורת על עצמו? זה לא, נכון? זה לא יכול להיות דבר כזה. יש כל מיני דברים שכתובים בתורה שלא ייתכן שבן אדם כתב אותם. עכשיו, אבל זה, יש לי הרצאה בפני עצמה. כן, יש לי הרצאה בפני עצמה, אבל אני לא רוצה פה להרבב. אבל כל מיני הוכחות שלא ייתכן שבן אדם יכול להבטיח כל מיני הבטחות, אלא אם כן הוא אלוקים ששולט בטבע, שולט בעולם. אז יש לנו הרבה הוכחות. מה שאני עכשיו רוצה להדגיש, אבל מכיוון שאנחנו עכשיו עומדים ללמוד תורה שבעל פה, לא תורה שבכתב. כל הגמרות, המשניות, המדרשים, הזוהר, הקבלה, זה תורה שבעל פה. זה לא היה כתוב. מה שהיה כתוב זה רק מה שמשה קיבל, חמישה חומשי תורה. נכון? כן, כן, כן. אז יש לנו גם תורה שבעל פה. ויש כאלה, תמיד היו קבוצות שהתקשו להבין או לקבל שיש דבר של תורה שבעל פה. התנגדו לכך. בין אם זה הביתוסים, בין אם זה הקראים, כל מיני קבוצות למיניהם. שלא רצו לקבל את סמכות החכמים, שיש דבר כזה שנקרא תורה שבעל פה, שלחכמים יש סמכות לקבוע חוקים וכדומה. אבל אין אפשרות שתהיה לנו תורה שבכתב בלי התורה שבעל פה. תורה שבעל פה כוללת את כל הפרטים של המצוות. למשל, מצוות תפילין. מה כתוב בתורה שבכתב במצוות תפילין? וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. אבל תסלח לי, מה זה תוטפות? איך עושים את התפילים? איך אני יודע שזה שחור מרובע עם רצועות? כמה פרשיות, ומה כתוב בפרשיות בקלף שבפנים? כן, כל, לא, בכלל, כל הפרטים של תפילים. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם יודעים שחלק מתורה שבעל פה זה נקודות. קמץ, פתח, סגול. בתורה, בספר תורה, תפתחו, אין נקודות, נכון? אין את הניקוד. הניקוד זה חלק מהתורה שבעל פה, קיבלנו, נכון? לא, אין כלום. לא, גם זה אין. יש רק אותיות. גם אין פרקים, אין פסוקים, אין הפסקות, יש הפסקות, רק רווח של אותיות. אין כלום. לא, לא, לא בתורה. רק בחומש. כשאתה קורא את החומש, אז יש לך את הניקוד, את ההפסקות, את הנגינות, את הטעמים, הכל. ומי שקורא, מי שמכין להיות בעל קורא, צריך ללמוד מתוך חומש איך לשיר, איך להגיד, נכון? כל זה תורה שבעל פה. כתוב שאישה יולדת, תמאה, כמה זמן? שין בית עין יוד מם. לא, לא, תשמעי, נקבה. חוץ מ-40 יום, זה משהו אחר. התומעה, כמה זמן זה? אני אומר לכם את זה בלי נקודות עכשיו, רק באותיות. שין בית עין יוד מם. מה זה? טוב שיש לנו תורה שבעל פה. היית קורא שביבים, אוי ובוא לאישה. מסכנה. כתוב שבועיים. כתוב שבועיים. אם לא היה לנו את הניקוד בתורה שבעל פה, או מסכנה האישה, מה, 70 יום? הבנתם? הנה, דוגמה קטנה של תורה שבעל פה, שמשנה, פה זה משנה. שין בית עין יוד מם, באותיות, מי שקורא את זה בתורה, רואה את האותיות, בלי ניקוד, שין בית עין יוד מם, זה יכול להיות 70, זה יכול להיות שבועיים, במקרה הזה זה שבועיים. הבנתם? לא תבשל גדי, בחלב או בחלב? מה ההבדל? כן, בחלב אימו זה החלב, אבל אפשר לכתוב גם חלב. חלב זה השומן, לך תדע מה זה. אם אין לנו ניקוד, יש הרבה דוגמאות כאלה. אם אין את הניקוד, אנחנו לא נבין את הפירוש. היה איזה יהודי שהיה לו מקולת, אבל לא ידע לכתוב את העברית נכון. והוא רצה להודיע, לידע את האנשים שיש לו חלב כשר לפסח. אבל במקום לכתוב נכון, תשמעו, תראו מה שהוא כתב. חלב, במקום לכתוב ח' למד ב', כתב כף למד ב'. במקום לכתוב כשר עם כף, הוא כתב עם קוף. במקום לכתוב פסח עם סמך, הוא כתב פתח. כלב קשור לפתח. אף אחד לא נכנס. מה אתם עוד? חלב קשר לפסח. כלב קשור לפתח. על פתח. כן, מה זה? טוב, זה משהו אחר. כן, זה משהו אחר. כן, הבנתם מה זה יכול להיות? חייבים שתהיה תורה שבעל פה. הבנתם? עכשיו,
חוץ מהתורה שבעל פה, מה שאנחנו עומדים ללמוד בפרקי אבות זה מוסר, דעות ומוסר, השקפות נכונות, ופה הוא אומר לנו שמשה קיבל תורה מסיני, התורה שקיבלנו מסיני כולל את הדעות וההשקפות והמידות והמוסר, שלא נחשוב לרגע שאנחנו הושפענו וקיבלנו דעות או מוסר מהיוונים. נכון, היו תרבויות שגם כן, במוסר, איזה מוסר, נכון? שחיתות. אבל שלא נחשוב שאנחנו קיבלנו מהם. אולי הם קיבלו מאיתנו, אבל אנחנו לא קיבלנו מהם. כל ההשקפות אנחנו קיבלנו מסיני, ולכן כשאנחנו מקבלים השקפה היום מאיזה רב, זה חייב להיות דעת תורה, לא דעתו האישית. זה מאוד מאוד מסוכן אם הבן אדם מביע את דעתו האישית. מותר לו כל זמן שזה לא מתנגד למה שכתוב בתורה. אז אפשר להגיד 70 פנים לתורה, יש לו דעה כזו, יש לו דעה כזאת. עכשיו, אני רוצה לתת לכם דוגמה של בעיה בדעת תורה. שתבינו מה דעת התורה אומר. כי גם, לצערנו, גם בין חכמים גדולים, לפעמים הדבר לא היה ברור ב-100%. ולכן צריכים מאוד להיזהר מה דעת תורה אומרת, דעת תורה הכוונה, מה התורה אומרת על דבר כזה. אתם תבינו קצת, כי זה אולי יותר קרוב ללב שלכם, יותר מאמריקאי, את השאלה הבאה. שאלה שבאמת הייתה שאלה גדולה מאוד, וחכמי ישראל דנו בה בהתחלת המאה ה-20. איך נתייחס למדינת ישראל? הבנתם? שאלה גדולה מאוד. איך צריכה להיות היחס הדתי, למדינת ישראל, לדבר הזה שנקרא מדינת ישראל? נכון? בכל זאת, מדינת ישראל קמה לתחייה בעקבות, נגיד, כמובן שהיא קמה לתחייה בגלל שבורא עולם ככה הנהיג את הדברים, אבל מי שעמד מבחוץ וראה את הדברים, לא חשב על הדברים מלמעלה, מה קורה למעלה, הוא שמע את ז'בוטינסקי, הוא שמע את מה שהרצל אמר, הוא שמע כל מיני אנשים שלא היו דתיים, בלי שום... כן. משום מה, הם רצו להקים מדינה. עכשיו, מה היה האג'נדה שלהם? האג'נדה שלהם למעשה זה לא היה להקים בית המקדש, להביא את העם היהודי בחזרה לארצו, שיוכל לקיים מצוות, ושיהיה כמו שהיה פעם עם תלמידי חכמים מתורה, לא, בשום פנים ואופן לא. הם סך הכל רצו לברוח מהגלות, לא להיות בגטו, לדבר את השפה העברית אולי, נכון? להיות ציונים, אבל אג'נדה אחרת לגמרי ממה שכל העם היהודי ציפה במשך כל הדורות, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. אנחנו מצפים... הם רצו להיות עם בארצנו. עם חפשי בארצנו, כן, בדיוק. כן. אז הייתה פה ש... לא. אז כל השאלה הייתה פה איך להתייחס לאג'נדה הזאת שלהם. היא לא אג'נדה טהורה. ואיפה אנחנו יודעים שהיא לא אג'נדה טהורה? כי היו חלק מהם שהסכימו לעשות מדינת ישראל באוגנדה. שמעתם על זה, אני לא מחדש, נכון? והיו כאלה שהסכימו לפמפס בארגנטינה. זה אזור גדול מאוד, אין להם מה לעשות בין כל וכל, הארגנטינאים לא צריכים זה, נכון? אז למה לנו להסתבך שם ערבים, אנגלים, חלק מדינה קטנה, נכון? אז רואים פה, רואים מכל מיני סימנים, שהם לא באמת התאהבו בארץ. היו באמת כאלה יהודים שעלו לארץ לפני 200 שנה, תלמידי הגרא, יתו בירושלים, שבאמת אהבו את הארץ, התכוננו למשיח, עזבו את הכל, גם את הרכוש, ועלו. היו כאלה שבאמת היו פטריוטים נקרא להם, לא ציונים, פטריוטים, ציונים אמיתיים. אהבו את הארץ בגלל שזה שייכת לעם היהודי, אפשר לקיים שם מצוות שאין אפשרו לקיים אותם בחוץ לארץ, וכדומה, כן? עוד הרב, הרצל וכן הלאה, אבל כן. תמול להם, שקנו זה מה שעכשיו אמרתי, שהיו הרבה יהודים לפני כן. היו, זה מה שעכשיו אמרתי. שטחים, כן, זה מה שעכשיו אמרתי. היו יהודים לפני הרצל שעלו לארץ, או שתמכו בארץ, מטעמים נכונים, מסיבות נכונות. כן, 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 כן. אז לכן אני אומר, היו כאלה שקדמו, נכון? אבל פה קמה מדינה לתחייה, שאנחנו ברוך השם מודים לקדוש ברוך הוא שיש דבר כזה, אבל הייתה פה שאלה של יחס, איך להתייחס לזה. כי זה לא, אל תחשבו שזה דבר קל לשתף פעולה עם אנשים שלגמרי מתנגדים להשקפת עולם שלך. לגמרי מתנגדים, לא רוצים תורה. הורידו את הפאות לתימנים שהגיעו מתימן. שלחו אותם לאכול חזיר בקיבוצים. חטפו את הילדים שם, זה כל סיפורים אמיתיים. ובכלי שום, אנחנו לא מגזימים, בוודאי לא משקרים, זה הכל מתועד. אז מדובר פה על משהו, כמובן, התנגשות. יש פה התנגשות, קונפליקט גדול מאוד בין
מקצה לקצה בין יהודים שאהבו את ארץ ישראל לשמה, נכון, כאלה שהיה להם חשבון אחר לגמרי. אז הייתה שאלה, זאת הייתה שאלה גדולה שרבנים חלקו, לא כולם הסכימו ב-100% לאותו קו. אז לכן יש לנו היום מזרחים, נכון, ויש לנו את הקו של דגל התורה והבודה, וכל אחד קצת שונה בהשקפת עולם שלו. ופה מסביב לשאלה, איך להתייחס למדינה, לקבל כסף לממשלה, לא לקבל כסף, להצביע, נכון? לא להצביע, להיות חבר כנסת, לא חבר כנסת. היו כל מיני שאלות גדולות מאוד. אז מה עושים? ותדעו לכם שכולם צדקו. איך יכול להיות שכולם צודקים? כן. לפעמים יש דבר כזה שכולם צודקים, כי כל אחד מסתכל על זה מכיוון אחר, ומהכיוון שלו באמת הוא צודק. חסידות סאטמר היו קיצוניים מאוד, עד היום הזה. הם התנגדו, אני לא מדבר על נטורי קרתא שזה המשוגעים שבה. זה משהו לגמרי שונה. אתם יודעים, בכל העולם יש משוגעים. גם אצלנו, לצערנו, יש כאלה שהם פנאטים. לא מדבר על פנאטים, מדבר פה על שיטה. שיטה שיש בה קצת היגיון. ומה היה היגיון? הם טענו שזה סכנה. כי כל האג'נדה שלהם פסולה, ולכן סכנה להידבק בהם. זה לא טוב, זה לא בריא, זה לא רוחני, והקדוש ברוך הוא בוודאי לא יסכים לדבר כזה, כי זה יחליש אותנו הלאה. אנחנו צריכים להתחזק, לא לתת להם לשלוט, כי אז אוי ובוי, לא לזה ציפינו. מצד שני, היו כאלה שאמרו, לא, הפוך. אם לא יהיו לנו נציגים בכנסת, אז לא יהיה לנו כוח בכלל. לפחות אם יהיה לנו נציגים בכנסת, נוכל להילחם נגד החוק הזה. עכשיו, מה עושים כשבאמת יש מחלוקת? אז יש כלל בתורה, אחרי רבים להטות. תלך לפי הרוב. כל זמן שהרוב הזה, הוא שומר תורה ומצוות כמובן, אנחנו לא הולכים לפי רוב העולם, הולכים לפי הרוב של הדעות שאנשים יראי שמיים, בני תורה אמיתיים, שבאמת רוצים את הדבר הנכון. אז יש לנו פה רוב, והרוב פחות או יותר, עם כמה הבדלים קטנים, סברו שמדינת ישראל, עם כל ההתנגדות שיש לנו כלפי חלק מהדברים, אבל זה הכל משמיים. אחרי שואה כזאת גדולה, אחרי חורבן אירופה, יש פה משהו. יש פה משהו מהשמיים. אמנם זה לא הדבר שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים שיהיה כבר משיח, גואל, שלום, והכל יפה, בלי מלחמות. אמנם זה עוד לא זה, אבל לפחות זה ההתחלה. אם זה ההתחלה, make the best of it. כמו שאומרים באנגלית, make the best of it, ותיזהר לא לתת להם את כל מה שהם רוצים, וגם כן לא להתנהג יותר, לא להתנגד יותר מדי. היו כאלה שאפילו הלכו קצת מעבר לזה. לא, צריך להשפיע עליהם, וזה המזרחי. לקרב אותם, לחבק אותם, מסכנים, הרבה חלק גדול מהם לא יודעים מי לשמאל, והם צודקים גם כן. מה הם אשמים? הרבה יהודים שלא גדלו על ברכי התורה, הם בכלל לא יודעים, לא יודעים שום דבר. הם לא כאלה רשעים לשמה. אז צריך לקרב אותם ולהשפיע עליהם. ואנחנו רואים שהדרך הזאת באמת בחלקה, רק בחלקה, כן הצליחה, וזה עת לעשות לשם, זה זמן שבאמת צריך לאחד, ולא לעשות פילוגים. ולכן הרבנים האלה אמרו שהדת תורה פה, שצריכה להתקבל אצל כולם, היא זאת שמשקפת אהבת חינם. הבנתם? אהבה ולא שנאה ולא פילוגים. מספיק פילוגים. אבל מה? כבדהו וחשדהו זה תמיד נכון. אתם יודעים מה זה כבדהו וחשדהו. תמיד תשמור מרחק. אתה לא יכול לדעת מה הוא חושב. איזה מזימות. כי יש אנשים לא טובים גם כן. יש אנשים, אתם יודעים את הסיפורים עם האלטלנה, סיפורים עם הסזון, כל מיני סיפורים כאלה שלצערנו יהודי פגע ביהודי. אז זה פסול. זה פסול, זה פסול. אין... טוב, אני... זה מזדמנות אחרת. כל מה שקרה עם קסטנר, כל מה שקרה עם כל החברה האלה, בימי השואה, כן, ולאחר מכן, כן. טוב, יש הרבה לדבר, אבל זה לא הנושא שלנו. רק רציתי להדגים לכם פה דוגמה קטנה של דעת תורה. דעת תורה, מה התורה אומרת פה? התורה אומרת, תיזהר ממלחמת אחים. תיזהר ממלחמת אחים, על דברים כאלה לא נלחמים. אז יש דברים שאל תוותר בשום פנים ואופן. אז באופן כללי, תסתכל על התמונה הגדולה. התמונה הגדולה היא שפה דבר כזה חלק גדול מהעם היהודי חוזר לארצו, אחרי קרוב ל-2,000 שנה, זה לא סתם מקרה. תסתכל על זה, זה לא סתם מקרה. אם כן, תדע איך להתייחס נכון לזה. אל תזלזל בזה, אל תגיד שהם כאלה כאלה וכאלה כאלה. תיזהר מאוד מפילוגים ותעשה כמה שיותר לשמור על השלום ועל האהבה ועל האחווה. זה הדבר הכי חשוב. נכון? אין מה לעשות, יש כנן כאלה שעדיין לא רוצים לקבל את התורה,
נכון? לא רוצים לקבל אורח חיים של תורה, אבל מה? הם יהודים, הם אחים שלך, תכבד אותם ותחיה איתם ותנסה לשמור על השלום. לצערנו לא כולם מבינים את זה, ולכן עושים כל מיני מחלוקות וחילול השם, כמו שראיתם בחודש האחרון שהיה בארץ, כל מיני מקרים של זלזול בכבוד של הזולת, בין אם זה בתשקורת, אני אומר, תקשורת, בין אם זה בעיתונות, והם רק מלבים את כל אש המחלוקת הזאת. וזה, חס ושלום, זה דבר פסול, פסול לגמרי. דעת תורה אומרת שאנחנו צריכים לחיות ביחד. גם אם יש חילוקי דעות, לחיות ביחד, זה משהו, לא לעשות מה. טוב, קבלת התורה שמשה קיבל חייבת להיות, להתלוות לקבלת התורה הדרך ארץ, ליווי של דרך ארץ. והסברנו פעם מה זה דרך ארץ, דרך ארץ זה מידות טובות, זה לא רק ידע, תורה זה לא רק ידע, זה גם כן התנהגות, נכון? מה זה התנהגות? לדעת, למשל, יש לנו למשל מצווה מפני שיבה תקום, נכון? למרות שזה מצווה כתובה בתורה, זה לא אומר שאסור לך לכבד, שאתה לא צריך גם לכבד את האלה שצעירים ממך, רק את הזקנים. דרך ארץ אומר לי שאני צריך גם כן להתנהג יפה כלפי אלה שהם צעירים ממני, שיודעים פחות ממני, נכון? כי מכל מלמדי השכלתי. כן, גם מאלה הקטנים. זה דרך ארץ. דרך ארץ הכוונה שהבן אדם, אריז המנש, אומרים ביידיש. המנש, אתם יודעים מה זה? זה בן אדם. מידות טובות, לא רק ידע, לא רק ידע שכלי. יש כאלה שיורקים בפרצוף. שמעת, דוד? כן, יורקים. יורקים, לוקחים גרבן לבנות. נכון, כן. יורקים, זה לא דרך ארץ. כן. זה עד הרוב בישראל לפחות. כן. אני מגודל לגבי מה שאתה. אלא אם כן, אלא אם כן זה נוגד את מה שכתוב בתורה, וזה נוגד מה שכתוב בתורה, לכל שיישובים נוגד מה שכתוב בתורה. הוא צריך לפקוט, הוא צריך לפקוט ולעשות קריאה, ולשתף פעולה. אין לנו ברירה, כי זה לא יארג ואל יעבור, זה לא עבודה זרה, זה לא שפיכות דמים. הבנתם? זאת שאלה מאוד רגישה, זאת שאלה מאוד רגישה, מאוד רגישה. תשמע, טוב, כל העניין של גוש קטיף, זה היה זוועה, פסול, אסור, אין מה לדבר. חבל באמת שלא התנגדו יותר ולא עשו מזה. אם כל השוטרים והצבא לא היו נשמעים לאריק שרון, היה מצב יותר טוב. אבל אין לנו מצב כזה. לא זכינו שתהיה כזאת מהפכה בעם שידעו בוודאות שהדבר הזה לא נכון. כי אם היינו זוכים לזה, אז מזמן לא היה לנו בעיות, מזמן, אבל אנשים באמת, יש כאלה שחושבים ככה, מי צריך את הכאב ראש הזה? כבשנו, רק רגע. תסלח לי רגע. כן. אתה הוא זה שאמרת פה, כן. שאסור, כן. ללמד התורה, כן. להביע את דעתו. נכון. זה מה שאתה עושה. לא, לא, זה לא דעתי. אני, זה מה, גם לא דעתי. לא, אבל מה אמרתי עכשיו? שאמרתי שזה אסור מבחינת ההלכה. אני מזהיר אותך, אוקיי? לא, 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 לא. אני, אז לכן אני אמרתי, לכן אני אמרתי, ואני תמיד נזהר להגיד, אתה לא הקשבת טוב, שזה נגד התורה, זה נגד ההלכה. אדם, אני יכול להביע את דעתי אם המאכל הזה הוא טוב או לא, אבל פה מדובר על נושאים שעומדים ברומו של עולם. מי אני שיביע את דעתי? אבל אני לא צריך להביע את דעתי אם זה כבר כתוב. הדברים האלה כתובים, שמה להם להביע דעתי? יש לך פה דמוקרטס וריפובליקנס שכל אחד מביע דעתו, כי אין להם פה אמונה אחידה. אז יש כאלה שאומרים, yes, abortion, no abortion. וזה דעתו וזה דעתו, אבל לנו יש תורה שכתוב no abortion, אז אני צריך להביע דעתי על abortion? זה רצח, הבנת? אז אני לא צריך להביע דעתי על דברים ברורים. אלא מה? יש חכמים שיגידו רק רגע, אל תעשה מלחמת אחים. אתה לא חייב לעשות מלחמת אחים. אתה יכול לצאת ברחוב ולמחות. זכותך הדמוקרטי להגיש שזה דבר אסור, וזה דבר מסוכן, וזה דבר שאתה תתחרט בסופו של דבר, והשם שלך יחרט לדיראון עולם, בזה שעקרת יישובים מהארץ. אז בזה אין מחלוקת, בזה אין שום מחלוקת באלה שמאמינים בתורה. המחלוקת היא בתגובה. אז התגובה הנורמלית היא למחות, להתאבל, לפקוט כשאתה מוציא את הילדים מבתיהם. אבל אני לא אמרתי לך, לך תברח מהמדינה, אל תעשה את זה. זה אני לא אוחז בזה, כי אני לא חושב שזה הדבר הכי טוב גם כן לקרוע את העם. אבל אם
חלק גדול ואחוז גדול מהצבא ומהמשטרה היו אומרים לאדוני אריק שרון, אנחנו לא עושים את מה שאתה אומר לנו, אנחנו לא מסכימים ממך לעקור יהודים מבתיהם, המצב היה נראה אחרת. מאוד יפה, כלומר, אתה רוצה שהרבנים יגידו לצבא למורות בממשלה? לא, עוד הפעם אתה לא הקשבת, אתה לא מקשיב. אני אמרתי שאנחנו לא עושים דברים כאלה. אני אמרתי שצריך למחות ולפקוד, תקשיב טוב, למחות ולפקוד ולהתאבל ולקרוע את הבגד, אבל לא חס ושלום לקרוע את העם. אני אמר, הבנת? לא לקרוע את העם, אבל אני אומר, הייתי מעדיף שחלק גדול מהצבא והמשטרה יגידו לבן אדם שהוא פוליטיקאי ולא מציאותי, אדוני, אתה טועה ואתה עושה את הדבר הזה מסיבות פוליטיות, לא ניתן לך. אבל לצערנו, לא הגענו למצב כזה שחלק גדול מהעם מתנגד לפוליטיקאים בצורה כזאת חזקה שהם יגידו לך גיי פייפן, כמו שאומרים ביידיש. אנחנו מצפצפים עליך כי אנחנו יודעים שזה לא הדבר הנכון. כי הם בעצמם מבולבלים. לא, זה כאב ראש בעזה, מי צריך את גוש קטיף? יגידו לך. אחרים יגידו לך, לא, כבשנו אותם את המסכנים הפלסטינאים. אחרים יגידו לו, אין לנו זכות פה. מכיוון שחלק גדול מהעם אין לו את השקפת עולם אחיד כמו כל היהודים, לצערנו אנחנו לא רוצים לעשות מלחמת אחים כמו שיש בסוריה. לא, לא נעשה מלחמת אחים כמו שיש במצרים. אבל כן נבכה, כן נגיד לו שאנחנו לא מסכימים איתך, ובלית ברירה אנחנו עושים את זה. הבנת? זה הכל, זה הכל. כן, כן. מה שאתה אומר זה נכון, אם אתה רוצה לעזוב את עזה, את קטיף, כן. בוא נעשה מלחמת. נכון. בטח שלה, בטח שלה. כן, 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 חבל מאוד, כי הוא היה אדם טוב, עשה הרבה דברים טובים, ומאוד מאוד כואב לי שהוא עשה את זה. טוב, אבל אנחנו למדנו מזה, זה לקח שהם לא באמת רצו לבנות, כי ההוכחה היא שהם עכשיו רוצים להרוס. הוא זה שלחץ בתחילה, כן, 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 נכון, כן, כן, כן. טוב, הלאה, אנחנו נתקדם בפרקי אבות. טוב, טוב, זה כבר נושא אחר, רק רציתי להדגים לכם עד כמה לפעמים יש מצבים ונושאים שנויים במחלוקת במרכאות, אבל הם לא שנויים במחלוקת. אם יש דעת תורה, אז השאלה היא אולי בגישה, מחאה גדולה מאוד, כמה מוחים צורפים את הפחי השפעה? גם לא. זה סתם שטויות, נכון? זה צריך להיות פה, כל השאלה היא איך הדרך האפקטיבית ביותר למחות, כדי שיהיה לנו צ'אנס להשפיע. אבל הדבר הכי חשוב מהכל חוץ מלמחות, כי המחאה זה רק שאנחנו לא מסכימים. אוי ואבוי אם אנחנו לא מוחים, כי אז בורא עולם אומר, אתם מסכימים, אתם שותקים. אז המחאה היא צורך. אבל השאלה איך להיות אפקטיבי, צריך הרבה הרבה להתפלל. טוב, משה קיבל תורה מסיני, כתוב קיבל. קיבל זה עניין של קניין התורה. קניין התורה זה לא סתם ללמוד, לקבל. מי שבאמת רוצה לקבל את התורה חייב לעמול ולהתייגע. זה לא סתם לימוד שלומד באוניברסיטה, הוא לומד את זה והוא יודע את זה. לקבל הכוונה הזה שזה ישפיע עליו, שזה יכוון אותו למשך כל החיים, שהוא יהיה לו כבוד לזה, אז זה דורש עמל והגיעה. לכן משה קיבל את הדברים. כמה אדם מעריך את זה, זה לפי ההשתדלות והגיעה. שימו לב איך יהושע היה מצווה לכבוש את הארץ. אבל בורא עולם, למה אתה עושה לו חיים קשים? תן לו את ארץ ישראל על מגש של כסף. לא הבטחת לנו ארץ זבת חלב ודבש, למה הוא צריך ללחם? שבע עמים צריך לכבוש, נכון? אתם למדתם את ההיסטוריה, ישוע נלחם, מלחמות קשות, כי על דבר שנלחמים יודעים להעריך את זה. ארץ ישראל, נלחמנו עליה, כבשנו, אבל יש כאלה שלא רוצים. בוא, קחו בחזרה כל מה ש... כל אדם שנשפח בחינם. קחו בחזרה, סליחה, שדרכנו לכם על היבלת וכבשנו והברחנו אתכם, נכון? תחזרו בבקשה. הבנתם? יש כאלה ששונאים את עצמם, שונאים את היהדות, ולצערנו, זה הקוצים שיש בעם, והיו בנו כל הדורות, גם בבית ראשון, בבית המקדש, בית שני, בכל תקופה, יש אנשים שבאמת עשו לנו, על מה אומר הנביא? מהרסייך ומחריבייך, עמך יצא, כן? יותר, כן? מי היו הקומוניסטים הראשונים? יהודים, כן, זה הכל הטרובלמייקר, לצערנו, אבל מה? ברוך השם, יש הרבה יהודים טובים. טוב, הלאה. מסירת התורה, מדובר פה על מסירת התורה. מסירת התורה יכולה לעבור הלאה רק על ידי אחד שספג את התורה, ספג, כי הוא יכול לייצג אותה. הוא מבין אותה, אוהב אותה, והוא יכול לייצג אותה. מי שלא מאמין בתורה, אתם חושבים שהוא יכול ללמד? אני שמעתי שהיו בארץ, בבתי ספר שחלק אולי מכם למדו, שלמדו את הפירוש על המקרא של שלום עליכם.
לא ש... גורדון, סליחה, גורדון. אני כבר לא זוכר מי פירש, מי לא פירש. גורדון. ויש, כן, יש כאלה שאומרים, אתה יודע, רשי אומר ככה, אבל קסוטו אומר ככה. איך אתה משווה בין זה לזה? רשי יש לו את המסורת. רשי היה לפני 1,000 שנה. הוא יותר קרוב, יותר יודע. היה צדיק גדול מאוד, חכם. איך אפשר להשוות אחד סופר שיש לו... מביע את דעתו, פרשנות במקרא, ואין לו את המסורת, וגם לא מאמין שזה תורה מהשמיים. אני לא, לא יודע מי כן אמין, מי לא אמין, אבל יש הלכה, יש אצלנו הלכה בשולחן הלך, אפיקורוס, שכתב ספר תורה, שורפים אותו. זה אפילו לא הולך לגניזה, אין לזה שום קדושה. שום קדושה. אתם יודעים שיש ערבים שכותבים תפילות מזוזות? יש להם כתב יד יפה. תפסו אותם, כן. אין לזה שום קדושה. צריך לדעת איפה קונים את זה. ספר תורה שנכתב על ידי אחד שלא מאמין בזה, שורפים אותו, כן. שפה, מישהו פה נגיד רוצה ללמוד סינית. סינית. אז איפה הכי טוב ללמוד? ממי הכי טוב ללמוד? מאחד שהוא מקומי או אחד שגדל בדרום אמריקה? הכי טוב ממקומי, שיודע את, אני, את השפה, את המבטא, את כל הזה. הוא מקומי, נכון? תמיד ככה. מה זה? איזה בחורה? מהבחורה, כי נהגיד את הדברים הרעים. לא, טוב, הבנתם? אז לכן... כן. הבנת? אז תורה, תורה, ממי לומדים תורה? מאחד שיכול לייצג את זה, שמאמין בזה, מתלהב על זה, מוכן להשקיע בזה, אכפת לו מזה, כן. אז לכן המסורת עוברת פה מאנשים כאלה. משה קיבל תורה מסיני, למי הוא מעביר את זה? ליהושע. כן, נכון, ליהושע. עכשיו, ממשיכים הלאה. משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, ויהושע לסקנים, הייתה קבוצה גדולה מאוד של... לאחר שיהושע נפטר, זאת פעם ראשונה שזה עובר מאחד להרבה, וסקנים לנביאים, בתקופה שלנו נביאים, נביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה, קבוצה שמנתה 120, ביניהם היו עזרא, מרדכי, נחמיה, אז רובבל, כן. קבוצה חשובה מאוד שקוראים לה אנשי כנסת הגדולה. עכשיו, המסורת הזאת לאנשי, שעברה לאנשי כנסת הגדולה היא חשובה לנו מאוד. מדוע היא חשובה לנו מאוד? כי מדובר פה על דבר שקשה מאוד בדרך כלל לעשות, זה לשמור על דבר במשך אלפי שנים, בלי שיהיה פה הפסקה, בלי שיהיה פה טעות. ספר תורה היום שנכתב פה הוא אותו ספר תורה שנכתב בארץ, אותו ספר תורה שנכתב ברוסיה. חוץ מכמה הבדלים קטנים בין הספר תורה התימני, הספרדי והאשכנזי, ממש דברים לא כל כך משמעותיים, זה אותו ספר תורה. כל ספר שתיקחו, מעתיקים אותו מחדש ושוב מדפיסים אותו, יש טעות, פה ושם. זה נקרא באנגלית טייפו, נכון? יצא T במקום L, נכון? כל מיני טעויות, יש את זה בסידורים, יש את זה בהרבה דברים שלא כל כך הקפיד. אבל בספר תורה אנחנו מקפידים, אם אות אחת חסרה, אסור לקרוא בו. מחזירים אותו לארון. ספר תורה פסול, אות אחת משובשת. לא כתבו אותה נכון, או שחסרה, או שמיותרת, נכון? פסול. בודקים אותו כמה פעמים, בוודאי, כן. כן, כן, כן. מזוזה ותפילין לא, אבל ספר תורה כן. אז פה כשכתוב מסר, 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 הכוונה זה לא רק לתת, הוא נתן. לתת זה כך ומה עשה למה, נכון? כן. מסר, הכוונה זה בדק, תשמור עליה. הוא דאג לכך שהיא תעבור בדיוק בדייקנות, נכון? למשל הטלגרם. אתם זוכרים טלגרמס? בא אחד ואומר, תכתבי שאני מזמין 15 יארד בד עבור כל יארד, נגיד 15 סנט. והיא אומרת, 15 זה יותר מדי ותיקח 18 סנט, לא 20. מי נתן את הזכות? זאת שכותבת, אתה נתת פה הוראה מה לכתוב. האם היא יכולה להתערב לך ולהגיד לך, לא, נראה לי שתכתוב ככה וכך, נכון? אתה רוצה לשלוח פה דבר שחייב להגיע בדיוק כמו שרצית, הבקשה שלך. אם היא תשנה, אז היא, אתה יכול לתבוע אותה אחר כך, נכון? אז פה הם היו חייבים להקפיד שהכל עובר מאחור, ואף אחד לא יכול לשנות. ולכן התורה ידעה שיבואו נביאי שקל למיהם, כולל הרפורמים, ויעשו שינויים, אז התורה כבר אמרה בהתחלה, זאת אומרת, התחכמה, הקדוש ברוך הוא התחכם, לא תגרע ולא תוסיף. אין לך זכות להוסיף, לגרוע, לעשות שינויים. למה? כי התורה ידעה שיעמדו נביאי שקל, לא רק אנשים כאלה שיעשו כל מיני, ילכו על המים, יעשו כל מיני אותות ומופתים, על ידי מגיה שחורה, כישופים, נכון? כן, היו אנשים עם כאלה כוחות. מי שבא ואומר דבר, זכותו שיגיד, למה לא?
כל זמן שזה לא נוגד מה שכתוב. אם הוא יגיד שמשהו, היום, מה שכתוב פה זה לא נכון, השם שינה את דעתו, אנחנו יודעים מיד שהוא נביא שקר. כי התורה כבר כתבה לנו, אם יבוא אדם כזה, תדעו לכם שזה שקר. כי אני לא שלחתי אדם לשנות את התורה. היה איזה גוי אחד ששאל אותי בעבודה כשעבדתי בעירייה, למה אתם לא קיבלתם את ישו? למה שלא תהיו כמונו? למה שלא תחיו כמו שכל הנוצרים חיים? אמרתי, כי כתוב בתורה שלא, יש לנו חוקה משלנו. אבל הקדוש ברוך הוא נתן ה-New Testament. אמרתי, באמת? אני לא שמעתי על זה. מתי הקולות וברקים פעם שנייה? שיעשה פעם שנייה קולות וברקים במעמד הר סיני, אולי אני אקבל את זה. אבל הוא לא עשה את זה, רק פעם אחת עשה. למה שאני עכשיו אסתפק בזה שאתה אומר לי? למה שזה מספיק שאתה אומר לי? פה יש לי דבר שההורים שלי והסבא, הם השתכנעו. והם יהודים עקשנים, תדע לך. אנחנו עקשנים מאוד. אם אנחנו קיבלנו ומאנו על הרני ועל הרסי, כל הדורות, זה כי ראינו והשתכנענו. מה, אתה עכשיו רוצה למכור לי לוקשן פה? כן, כן. נכון, נכון, עדים. אז איך אתה יכול למכור לי דבר כזה? אז הוא חושב, הוא לא יודע מה להגיד. מה הוא יגיד? כן, כי אין דבר שיכול להתחרות עם זה. הבנתם? אז לכן, גם אם נביא יגיד לנו דבר כזה, הוא נביא שקר. כי התורה כבר לקחה מה שנקרא precautionary moves, measures, precautionary measures, steps, ככה, למנוע דבר כזה שלא יקרה, שאף אחד לא יוכל להיגע בזה, להגיד לו, לא, השם changed his mind, באמת, כן? וסבלנו מהנביאי שקר האלה, כן? טוב, אבל הגענו לאנשי כנסת הגדולה. מי הם אנשי כנסת הגדולה? אני עכשיו מדבר על זה. מדובר פה על משבר, תקופה של משבר. איזה משבר? גלות בבל. העם היהודי גלה לעיראק, לבבל. והם עומדים לחזור, חלק חזרו. חלק חזרו לא יותר מאיזה 44 אלף חזרו. ויש פה משבר. יש פה מצב שהעם עלול חלילה וחס לשכוח את המסורת. אז לכן חל פה מהפך גדול מאוד שכל המסורת העבירו הנביאים לקבוצה של אנשי כנסת הגדולה, שהם היו אנשים גדולים מאוד, והם קיבלו סמכות לעשות שינויים, לא שינויים לשנות התורה, אלא שינויים למען לשמור על התורה. וזה נקרא סייגים. סייגים מוגדרים. ואני אתן לכם כמה דוגמאות. מתוך המאה ה-20, אמרתי לכם, היה עזרא הסופר, נחמיה, מרדכי היהודי. הם קיבלו את הסמכות, והם דאגו לכך שברגע של המשבר הזה, שהמסורת תעבור פרפקט, ולא רק שהיא תעבור, צריך לחזק אותה. צריך מאוד מאוד לחזק אותה. זה בגולה, אבל במעבר, עומדים לחזור לארץ. תוך ה-70 שנה נוצר קבוצה כזאת, אבל היא קיבלה את כל הסמכות וכל הכוח שלה כשהם הגיעו לארץ ונבנה הבית השני. אז זה מהתחלת הבית השני, אפשר לומר. אז הם היו חכמים גדולים מאוד שקיבלו את המסורת והחליטו, במשך הזמן, לא הכל בבת אחת, לעשות סדר וחיזוקים. נכון? אתם זוכרים פה את התקופה של הרעידות אדמה, שהחליטו לעשות חיזוקים לבתים בפאונדיישנס עם בולטינג. רטרופיט. אז זה מה שהם רצו לעשות. רטרופיט, אני לא מוסיף על הבניין, אני מחזק אותו פשוט שהוא לא ייפול. אז הם אמרו, אנחנו חייבים לחזק. הם הבינו את התקופה, והיה להם רוח הקודש, הם הבינו שחשוב מאוד לעשות סדר. אז מה הם עשו? הם היו אחראים, אנשי כנסת הגדולה, על סידור התפילה. לפני שהיה לנו סידור, היהודי היה מתפלל פעם אחת ביום אולי, לא שלוש, לא היה שחרית מנחה ערבית. היה מתפלל אולי פעם אחת ביום, היה ניגש לפינה שלו, והיה יושב לו ואומר לו, בורא עולם, תודה רבה שבאמת אני בריא, ושנתת לי פרנסה, וילדים ואישה, חסה לי קצת פה ושם זה וזה וזה. ככה, תפילה קצרה, ופעם אחת פעמית כזו, פעם ביום. חכמנו ראו שהיהודי, אין לו, השפה שלו עילגת. אתם יודעים מה זה שפה עילגת? שפה עילגת, אז השפה הייתה מורכבת מארמית, לשון הקודש, ועוד שפות מהאזורים. הם לא היה להם פלואנסי, הם לא דיברו שוטף בשום שפה. משמע של כמה שפות, כן, כך כתוב, שפה עילגת, משמע של כמה שפות, ולא ידעו, כן, ולא ידעו גם כן לבטות את עצמם טוב. אז הם בנו את הסידור, סידור מלשון סדר, נכון? שהם סידרו לנו מה להגיד בבוקר, כשאתה קם בבוקר, מודה אני לפניך, אלוקי שהחזרת בי נשמע. יש כאלה שלא החזרת להם הבוקר, נכון? יוצאים מהשירותים איזה, ברוך השם שלא צריך דיאליזה.
הכל עובד, הכל מתפקד, נכון? אז הם נתנו לו את הברכות, עשו לנו סידור, כמה פעמים נתפלל ביום, וזה כנגד הקורבנות שהיה בבית המקדל, או תמיד בבוקר, או... הם עשו את זה כנגד, כי חלק גדול מהעבודה של יהודי בזמן בית המקדש היה של בית המקדש, קורבנות. תדעו לכם שהיום ההתנהגות, חיי היהודים היא שונה מאוד ממה שהיה לפני 3,000 שנה. תלכו לבית ראשון, לתקופת בית ראשון, יהודי היה משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, זו אותה תורה, אבל סדר היום שלו היה שונה. לא, היה יותר פשוט. זאת אומרת, הם היו עולים לרגל, זה נכון, היה להם את החגים, נכון? היה להם את השבת, הם לא עבדו כמובן, זה מצוות אותם המצוות. אם זה היה בארץ, אז היה להם מצוות, הרבה מצוות בחקלאות, בשדה, תרומות ומעשרות ופאה ושמיטה וכדומה. אז היו כמה דברים קשים, אבל לא היה להם את כל השגרה. לא, כן, לא היה את השגרה שיש, היום זה יותר ככה מסודר. מה זה? לא, לא מטריאליסטי. לא, זה יותר... לא, לא, יש מילה אחרת שאומרת... רגימנטד. כן, רגימנטד אומרים? רגימנטד. רגימנטד, נכון. בוקר, שחרית, בשעה כזאת וכזאת, עד הנץ, מנחה, ערבית, בלילה. הבנתם? אנחנו יושבים ולומדים, ומה לומדים? יש לנו ספרים. ואנחנו לומדים מתוך ספרים. אתם יודעים שאצל התימנים לא היה מספיק ספרים. סיפרתי לכם? כן, אז הם למדו מהצד השני. הם היו עניים. כן. היום יש לנו ספרים. אז חיי היהודים שונה, שונה. חוץ מהטכנולוגיה, הרבה דברים שונים. אז הם עשו לנו סדר בתפילה. מה עוד עשו? קריאת התורה שני וחמישי בשבת. אף על פי שחלק מהמנהג לקרוא בתורה זה גם ממשה רבנו, אבל הם הנהיגו שגם ביום שני וחמישי לקרוא לפחות 10 פסוקים, 3 עולים לתורה במנחה לפני, בשבת, שהתורה לא תשתכח. אז שיהיה קריאת התורה, גם אלה שגרים בכפרים, שלפחות יום-יומיים שיהיה להם קצת תורה. מה זה? כן, הם חיזקו את התורה, והם עשו כל מיני סייגים ותקנות. חיזוק הדת, לא להוסיף לחיזוק הדת. אתן לכם דוגמה. יש... אמרתי לכם, לא, אולי לפני שבוע דיברנו על זה, על בשר וחלב, אוף. דיברנו על זה? כן. זה דוגמה של סייגים וגדרים. כדי להתרחק, כדי לא לעבור את העבירה, אמרו, דיר בלק, תשמו מרחק, נכון? אל תעשה את זה כדי שלא תעבור לעבור את העבירה. אז הם, זה אנשי כנסת הגדולה, החכמים, שהתקינו כל מיני תקנות בדור שלהם, שיש לנו עד היום הזה. הרוב, זה שייך גם היום. יש ממש דברים קטנים אולי שלא לא תמיד שייכים, כי הטבע השתנה, למשל. היום אנחנו לא כל כך מקפידים על מים מגולים. אתם יודעים מה זה מים מגולים? מים, בשולחן לא כתוב שצריך באמת להקפיד על זה, אבל תלוי איפה אדם גר. לא להשאיר מים בחבית, פתוח, בלי מכסה, בבית. למה? כי אולי הנחש יבוא ויעטיל את הארס שלו לתוך המים. מים חשופים, מגולים קוראים לזה בהלכה. הבנתם? אז חכמנו דאגו לכל מיני סכנות, נכון? שהנחש או כל מיני חיות יטילו את ה... מה זה? את הרעל שלנו. וזה לא חייב להיות רעל, כי הרעל, איך הנחש מטיל רעל בדיוק? זה לא... כן. עכשיו, מישהו שאל אותי רק רגע, שאלה טובה. איך זה יכול להיות? אם אדם בולע רעל של ארס, של נחש, זה לא יזיק לו. זה רק אם זה נכנס לדם שלו. כן, אבל אם זה לא נכנס, אם אדם בולע את זה, אז מה הסכנה פה אם אדם בולע את זה? לא, לא, לא. כן, אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. לא, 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 לא. נכון, יש בזה, יש בזה, זה אמת. לבלוע זה לא כמו שזה נכנס לדם, מערכת הדם. שמעתם שישנם רופאי שיניים שקלו איידס מהפיישנט שלהם? איך זה יכול להיות? איך יכול להיות? נכון, בדיוק. מספיק שיש פצע באצבע או בפה, מספיק שיש פצע קטן וזה נכנס. אז גם אם אדם בולע, מספיק שיש לו פצע, הבנתם? זה לא שהוא בולע, מספיק שיש פצע, ודרך הפצע הוא עובר, זה הכל. כן. אפילו שזה דבר נדיר, שזה יקרה, אבל הם חששו לכל מיני דברים. אז הבנו... שיש כל מיני סייגים וגדרים שחכמינו ידעו בחוכמתם לפי הדור. לכן מה שאנחנו עומדים ללמוד עכשיו בחודש או בשנה הבאה, זה לא רק עצות שבאו לנו מתורה מסיני, אלא גם כדברים שהם מהניסיון האישי שלהם, הם ראו שלא כדאי לעשות ככה או כדאי לעשות ככה,
וזה דברים ששייכים לכל הדורות. טוב, אז נמשיך הלאה במשנה הראשונה. מה הם אמרו? אנשי כנסת הגדולה בין היתר, הם אמרו הרבה דברים, פה כתוב הם אמרו שלושה דברים. ואנחנו היום נלמד שלושה דברים שהם אמרו. הבו מתונים בדין, העמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. טוב, סייג, דיברנו על סייגים. מה זה הבו מתונים בדין? זה תי? כן, תי? טוב, אמרו שהכל נהיה בדברו. הבו מתונים בדין. יש בזה כמה פירושים. פירוש אחד פשוט, שהם עכשיו מדברים לדיינים ולרבנים, שעומדים להעביר את המסורת, עומדים לפסוק הלכות, במיוחד בבתי דין, ראובן ושמעון באים להתדיין, אז אחד הדיינים יכול להגיד, שמע, אני כבר שמעתי את הסיפור הזה הרבה פעמים. זה קשר, או זה אסור, זה פסול, זה נכון. אדוני, הבו מתונים בדין, יבדוק את הנושא לעומק. אל תגיד, כבר שמעתי את זה, אני כבר יודע, אולי יש פה איזה פרט אחד שונה. תמיד צריך, כדי, אם אתם רוצים עכשיו לעשות רושם טוב על הקהל, ולא לחלל את השם שמיים, אתם יש להם אחריות גדולה מאוד, הדיינים. תבדקו את ההלכה. לפני שאתם אומרים משהו, תבדקו שזה נכון, שזה מדויק. נכון? לעג'ל מן השטן, אומרים בערבית. הפסיזות מהשטן. כן. כן. הפסיזות? לא, אבל גם הכנסתי יידיש. לא רק יאללה, כן, הכנסתי יידיש. כן, לא, לא. טוב. הפזיזות מהשטן, נכון? נכון, נכון, נכון. אז לתת לא לחובה. כן, נכון, אני אגיע לזה. אז הבו מתונים בדין, כדי שתהיו מכובדים בעיני העם, אנשים לא יזלזלו בכם, אתם מעברים את המסורת, חשוב מאוד שהם יכבדו אתכם. ואם הם יראו שאתם סתם ככה זורקים, שולפים איזה על ההלכה, סתם מהמותן, לא חושבים על זה, זה לא טוב. גם אם הדבר ברור, צריך לדון אותו. צריך לדון בו. מתון הכוונה גם כן לא להיות פזיז ולא לקפוץ להוראה. מי שבאמת רוצה להורות, צריך לבדוק אם הוא באמת ראוי לכך, ולא לא להחשיב את עצמו גדול, בעל יכולת, אם הוא באמת לא למד מספיק. העיקר לקבל תעודה. לא. לצערנו יש אנשים שקיבלו תעודה לכל מיני דברים, והם באמת לא בקיאים בתחום. כן. עוד דבר, מה שאתה אמרת, התחלת להסביר, ישנם כאלה שרוצים מיד להגיע למסקנה. זה צודק, זה השם. רק רגע, תן צ'אנס לפשרה. מה היתרון בפשרה? הם לפחות הם יכבדו אחד את השני, יצאו, לחצו יד. אולי אפילו יתחבקו. ברגע שהשופט, הדיין יגיד, הוא צודק והוא השם והוא חייב, אז מה הצלחת לעשות פה? הריב ימשיך. הוא לא רק שונא את הבן אדם, הוא עכשיו גם שונא את הדיין שפסק נגדו. נכון? הבנתם? אז לכן תנסו לעשות settlement out of court, אומרים בית. נכון? תנסו, הכי טוב. תחסכו הרבה כסף גם כן. נכון? אז אכן, זאת ההלכה. ההלכה אומרת תמיד לבקש משני הצדדים, אתם מוכנים להגיע לפשרה? עדיף ככה. אם אפשר. העמידו תלמידים, מה זה העמידו? זה לא רק ללמד. העמידו, תבדקו שהם באמת עומדים על הרגליים. העמידו. כלומר שהם יודעים את החומר, שהם באמת יכולים להמשיך הלאה, להעביר את זה לדור הבא. אצלנו תמיד הבורות היה האויב הגרוע ביותר שלנו. בורות, ignorance, לא לדעת שום דבר. אז העמידו תלמידים הרבה, כמה שיותר. אבל למה הוא פה מדגיש את זה? הם הדגישו את זה כי הייתה קצת מחלוקת בעם ישראל בין בית הלל ובית שמאי. שמעתם בטח. זה סקולה של שמאי, סקולה של הלל, זאת אומרת, פילוסופיה אחרת, דרך אחרת בחיים. שמאי, כן, אני אמרתי את זה באיטלקית, סקולה, כן. אסקולה, נכון. כן, בספר, כן. שמאי היה יותר קפדן. והיה גם כן רבן גמליאל אחר כך, גם כן היה באותו דרך. רק לקבל תלמידים כשרים, הגונים, צנועים. לא לקבל כל אחד. והצד השני, האסקולה השנייה, אמרה, לא, תקבל כמה שיותר. מה פה המחלוקת? הם שניהם צודקים. אחד אומר, תשמע, אנחנו רק רוצים בחורים רציניים. לא רוצים שהם יפריעו. אבל אחרים טענו מהניסיון שלהם, שתקבל מאה, כי מתוך מאה יצא לך עשרה טובים לפחות. אם לא תקבל את המאה, גם את העשרה לא יהיה לך. אז הם ראו מניסיון, וככה באמת נפסקה ההלכה, וככה עד היום הזה מקבלים. נכון, תקופות אחרות, אבל אותה שאלה, אותה בעיה. אז פה הם אומרים לנו, תשמע, הם אומרים לנו, חשוב מאוד בכדי שהתורה תשרוד, העם היהודי ישרוד, זה ההישרדות שלנו, שיהיו כמה שיותר תלמידים. אז תן להם להיכנס. ותדעו לכם, ואני יודע זה מהרבה מניסיון וגם מסיפורים שקראתי, הרבה שהיו חלשים בכיתה. הם הצליחו יותר מכל החכמים והפיקחים שהיו בכיתה. אולי תזכרו עכשיו, תחשבו.
מי היה בכיתה שלכם. הגאונים לא תמיד הצליחו. אלו המופרים יצאו ביזנס, הטובים יצאו פקידים. החלשים הם... עכשיו רק רגע, עוד לא הסברנו מה זה הצלחה. בואו תשמעו מה זה הצלחה. לא דיברתי על כסף פה. כסף זה לא הצלחה. כסף זה, אתה יודע מה זה הצלחה? התלמיד החלש הזה הוא אבא למופת. יש לו אישה טובה, משפחה, נחת מילדים, עושר, נכון, עושר עם א' מנכדים. זו הצלחה. כסף זה כבר עניין של מזל. כסף, מה שכתוב לו מלמעלה זה הוא... אבל איזה אבא הוא, איזה בעל הוא, איזה חבר הוא, איזה שכן, זה כבר תלוי בבחירה החופשית שלו. אז דווקא הרבה חלשים כאלה שלא הצליחו בלימודים, לא היו עילויים וגאונים, דווקא הם היו אנשים טובים מאוד, מוצלחים מאוד בחברה, ויש להם שם טוב, והגאונים, לא תמיד יצא מהם שום דבר, נכון? תדעו לכם שאיינשטיין היה חלש מאוד בבית ספר, משום מה, אני לא זוכר מה הסיבה. אתה לא זוכר מה הסיבה? הוא התעצל או שבכלל, איזה ראש. הראש שלו היה במקום אחר אולי, כן. נכון? כן. כן, כן. טוב, אז לכן פה יש פה דגש, יש פה דגש ללמד כמה שיותר שלפחות יהיה לנו כמה נציגים טובים. טוב, נסיים פה עם העצה השלישית, עשו סייג לתורה. מדוע הם כל כך הקפידו ואמרו לנו שצריכים תמיד לעשות סייגים, לשמור על התורה מכל מיני התקפות מכיוונים שונים. זה לא רק מה שאני אמרתי לכם, שהאדם עצמו הוא חלש, הוא עלול להיגרר ולהיסחף ופשוט ליפול. אז תעשו לו גדרים וסייגים. הכוונה פה גם כן מכל מיני התקפות, מכל מיני גיפים. אתן לכם דוגמה. נכנסים לבית מלון, חדר, אז יש... לא, בתקרה... לא. פייר אלארם. אלארם, סמוק אלארם. ויש גם כן לפעמים ממטרות. עכשיו, מה זה עושה לי? זה מונע את האש? או זה מכבה את האש וזה מטריע. זה סך הכל מכבה, אם זה ממטרות, או מטריע. אבל מה שיותר חשוב זה דבר שימנע את האש. Prevention. אז נקווה שהשלטים אומרים לא לעשן, נכון, תיזהר מגפרורים, כי חלק גדול מהשריפות בבתי מלון זה מסיגריות, אתם יודעים. נכון, מזרונים, נכון? אנשים נרדמים, כן. אז לכן, prevention זה הדבר הכי טוב. אז החכמים יש להם פה אחריות, למנוע דברים, לראות את הסכנה ולהתריע שזה לא יקרה. היום תדעו לכם שיש הרבה בעיות בין בני זוג בגלל האינטרנט. הבן אדם פשוט להוט, מכור לזה, ממש, כל היום, יום ולילה, וזה עושה הרס. לכן יש כל מיני כתבות ומאמרים על ידי רבנים, יש לך מאוד להיזהר לסנן את זה. כי אדם רואה פתאום צץ לו משהו, בלי כוונה, הוא לא חיפש את זה, למרות שזה בחינם, הכל בחינם. ו-accessible, הכל קל, נגיש, נכון? כן, אבל הוא לא עושה את זה בכוונה, אבל גם כן, אם אין לו פילטר טוב, אז זה צץ לו, מה אז הוא יעשה? הוא בן אדם, בן אדם. אמרתי לכם פעם, היה איזה אחד שאמר למרצה בכיר בארגון ערכים, היה איזה אחד שאמר לו, אדוני המרצה, תשמע, לא אכפת לי ללכת בחוף ים מעורב עם נשים, בעירום, זה לא משפיע עליי. הוא אומר, אתה חולה, אם זה לא משפיע עליך. אתה חולה. ככה אמרנו. איך זה חולה? איך אדם יכול להגיד, זה לא משפיע עליו? אז לכן, חכמים ראו את הסכנות, ולכן הם עשו כל מיני סייגים. תשפיע עליו. שיעשה עבירות. הוא רואה איזה, הוא רואה בחורה. הוא רואה בחורה בחוף, הוא רואה בחורה בחוף הים רזה, יפה, מושכת. תגיד לי איפה אני הולך לתת. כן. אתה כנראה יודע. אני לא יודע, לא. איך אתה מתאר אותם, אתה יודע יותר ממני? אני שמעתי על כך. התקלת באינטרנט. לא. כן. זה, הבנתם? לא, הבנתם? כן, אבל יש זה, זו בעיה גדולה מאוד. זו בעיה. אז לכן, חכמנו לא הוסיפו פה לתורה, הם פשוט לא רצו שהתורה תיחלש, שלא יבוא לעקור את הנטיעות, נכון? אז הם מגינים, זה לא נקרא שהם הוסיפו דברים, הם מגינים סך הכל. כן. אני לא יודע כמה דוגמאות נתת לכם כשדיברנו על התורה שבעל פה, אבל הנה עוד דוגמה או שתיים. בישול עקום. אתם יודעים מה זה בישול עקום? אסור לגוי לבשל לי. מאכלים מסוימים. כוס קפה מותר, אבל מאכלים שככה עולה על שולחן של מלאכים, מאכלים... למה? אלא אם כן אני מדליק לו את האש, או אני שם את הסיר על האש. הם עשו את ההרחקה הזו כדי שלא נבוא להתבולל ולהתחת... כי הבישול והמאכל מקרב לבבות. ברגע שאני אעשה איזה היכר קטן, היכר קטן, תדליק אתה.
תעשה משהו קטן, זה יזכיר לך עד כאן. הבנתם? כל מיני דברים כאלה. מה זה? בסדר, לא משנה. הם רצו להרחיק אותנו. הם רצו להרחיק אותנו. היה איסור ייחוד. ייחוד זה מתקופתו של מזמן דוד המלך. מאז, אתם זוכרים את הסיפור של אמנון ותמר, של דוד המלך? זה חצי אח, חצי אחות, והיה מקרה אונס שם. אז מאז דוד המלך אמר שגבר לא יתייחד עם אישה זאת, שזאת לא אשתו, אחותו, ביתו, אמא וסבתא, בחדר אחד נעול. אלא אם כן החדר פתוח. אלא אם כן מדובר, אלא אם כן יש שם שני או שלושה גברים. אלא אם כן אשתו איתו, שאז אשתו לא תיתן לו להתחיל איתו. הבנתם? הם אמרו כל מיני תנאים. הבנתם? עכשיו, מה עושה קבלן שרוצה לתת ביד? נכנס לבית, והיא מראה לו את הבית, הוא נמצא איתה לבד. אם כתוב עם בעלה בעיר, אז היא מפחדת, שהוא יכול להיכנס כל רגע. מדלת לא נעולה, וזה לאור היום, זה פחות בעיה. חכמנו ראו את הדברים, הם ידעו שבעריות, אתם יודעים מה זה עריות? בתחום כן, קוראים לזה עריות, או גילוי עריות. בתחום האינטימי, הפסול, שאסור לנו, אין אפוטרופוס. אדם יכול להגיד, לי זה לא יקרה, נכון? כי זה כבר קרה לגדולים ממך, נכון? במיוחד לקלינטון. כן, הבנתם? כן. כן, נכון. אז לכן, אדם צריך להיזהר ולא להגיד, לי זה לא יקרה. זה יכול לקרות, עוד איך. זה יכול לקרות לכל אחד. כן. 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 טוב, בואו נסכם. רק רוצה לסכם ש... אנחנו רואים מהמשנה הראשונה עד כמה שחזל באמת דאגו שהמסורת תעבור. תמיד, אם יש איזה חולשה, אם יש איזה דבר לתקן, תקנו. היו כאלה שהתנגדו לדברים האלה. או שהם חשו שלחכמים יש יותר מדי כוח, וזה היה בעיה פוליטית, נכון? זה בעיה של תחרות. או שהם באמת חשו, אתם מגזימים. כל מיני סיבות תמיד היו כאלה שביתוסים, צדוקים, שהתנגדו, ועשו לנו צרות, ועשו לנו בעיות. אבל האמת היא, שאנחנו רואים שזה נכון. הם לא התכוונו לשם עצמם, להרוויח מזה, רק לשמור על התורה, להגין על התורה. והם אמרו כלל, שאם הזמנים משתנים, אז אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לתורה, לא שהתורה צריכה להתאים את התורה. הבנתם? היום יש ברוך השם טכנולוגיה טובה מאוד בארץ. המדענים הישראלים ברוך השם מאוד מצליחים, בכל מיני פטנטים מיניהם. למשל, מגיע אחד בשבת לבית חולים, היה צריך להגיע. אבל אומרים לו, תשמע, אדוני, תחתום. אסור לחתום בשבת. אם אתה לא חותם, אתה לא יכול לעבור את הניתוח. אז הם המציאו עת שכותב, ואחרי כמה שעות זה נמחק. ואחרי כמה שעות זה כבר מוצא שבת, הבא שוב חותם עם עת רגיל. כי העת, אם זה אחרי כמה שעות זה נמחק, אז זה לא נחשב לדיו יבש, זה לא נחשב לדבר של קיום. אז אתה לא רשמת, לא כתבת פה דברים שיש להם קיום, אז לא עשית את העבירה של כתיבה בשבת. אבל היית קריאיטים, ואתה אמרת לי... איפה אמרתי שעשו להיות קריאייטב? אתה כותב, אתה קריאייטב. כן, זה מלאכה, אבל זה חייב להיות כתב שיש לו קיום. לפעמים יש לך עדים על החלון, נכון? אם אתה תצייר, אתה יכול לצייר על זה, נכון? אבל לאחרי כמה דקות שעה זה נעלם. לא עברת לאיסור של כתיבה, כי אין לה כתיבה הזאת, כן, אין לה כתיבה, נכון? אני קורא לזה לופול. יש לפעמים, לא, זה לא לופול, יש לך אותיות... Happy birthday על ההוגה. וממה עשוי ה-happy birthday? מקרם. אז עשו למחוק אותיות בשבת. אז פה אתה מוחק את האותיות, אבל זה אוכל. הבנת? כל זמן שזה אוכל וזה לא כתב אמיתי, זה לא נחשב למחיקה. אז לכן, הלכות שבת, צריך ללמוד את זה. שנים, מה נחשב כתיבה, מה נחשב מחיקה, מה נחשב בנייה. הכל זה מותר ללקק את זה עדו. לא, הכל מותר, כן. איפה אתה כותב? כן, אבל אם אין לזה קיום, אם זה לא נשאר, אם זה לא נשאר, זה לא כתבת. איפה זה נמחק? מה נכנס? אתה מתכוון במכונות האלה? כן, יכול להיות, אבל בשבת אתה לא תרצה לעשות את זה גם ככה, כי אתה קונה דברים, נכון? כן. מה זה? למה אסור להרים? רק אם זה מוקצם, זה דבר שאסור להרים בשבת. כן, כן, טוב. טוב, זה הרבה הלכות, בהזדמנות. כן, אוקיי. ולהגיד לי מה זה שאסור לי להרים. כן. אם אני יכול להגיד לכלב, תרים את זה. אם ככה לימדת אותו, אז אני רוצה לסיים. רק משהו שיותר מטר. כן, אז אני רוצה, אם כבר הזכרת לי משהו מעניין מאוד שדיברתי השבוע בבית הכנסת,
אמרתי, בסרט הדיברות כתוב, מה הדיבור האחרון? מישהו פה זוכר? מכל הסרט הדיבור, הדיבור האחרון. לא תחמוד, יכול להיות נחמד. לא תחמוד, לא תחמוד. עכשיו שימו לב, כתוב שם וזה מודגש ובעריכות, לא תחמוד את הבית של החבר שלך, את האישה שלו, את הכל, נכון? למה זה בסוף? כי יש פה מפתח. מפתח לכל קיום וכל התורה, שתדע לכם, אנחנו למדנו את זה בקהלת, כי הכל קנאת איש מרעהו, אדם מקנא, אדם חומד, וזה עושה לו את כל הבעיות בחיים. תהיה מרוצה, תהיה שבע, תהיה מבסוט ממה שיש לך, ואז תחסוך לך הרבה בעיות. אני אומר לאנשים, אתם רוצים לבחון את החמדה שלכם? אז אמרתי להם, בואו, תקחו לדוגמה, אתם עוברים בשבת, אתם הולכים לבית הכנסת, והנה פתאום מולכם יש שטר של 100 דולר. מה הייתם עושים עכשיו? אתם יודעים שכסף בשבת זה מוקצה, אסור להרים ולקחת. אפילו אם יש עירוב ומותר לטלטל, אבל זה מוקצה, דברים שאין להם קשר לשבת, לא נוגעים בהם. במיוחד לא מזזים אותם, אז מה תעשה? זה מפתה. אז אני אמרתי להם ככה, תשמעו, 100 דולר, מה עושים? אז הפרסים אמרו לי שהם עומדים שם עד מוצא שבת. עד מוצא שבת. אמרתי לאדוני, מה אם זה ליל שבת, יהיה שם עד למחרת? אם זה ארבע בצהריים, עוד שעתיים יוצא שבת. עכשיו, העיראקי אמר לי שהוא דוחף את זה, ככה לתוך איזה פינה. אשכנזי אמר שהוא לא שם לב, הוא לוקח את זה ומשוכח. לא, אני סתם צוחק. בואו תבינו, מה קורה פה? אסור לי. אבל האדם רואה את זה ואומר, הקדוש ברוך הוא, למה לא ביום חמישי? למה עכשיו? אתה מנסה אותי? נכון, זה ניסיון. אתה יכול להתגבר קצת על 100 דולר? זה לא סוף העולם, נכון? מה? בטח צריכים לוותר על זה, כן. ייתכן שלפני 20 שנה, גם כן הייתי כמו פרסי והייתי נשאר, מי יודע? זה 100 דולר. בואי תשמעי. יכול להיות לפני 20 שנה, באמת. הייתי חושב על זה. לא, באמת. אבל אדם שבאמת לומד ויודע שהקדוש ברוך הוא מנסה אותו ומפתה אותו ואומר לו, אם הקדוש ברוך הוא, אם הוא רוצה שזה יהיה שלי, אז הוא ייתן לי את זה בדרך כשרה. עכשיו, אם זה תכשיט מזהב, נכון? או משהו ששווה וילמי, אפשר לבקש מהגוי. הבעיה היא שהגוי ייקח את זה לעצמו, נכון? תדעו לכם שזה הכל ניסיונות משמיים. זה באמת, זה ניסיון. זה רק ניסיון. זה לא בשבילך. הכל, תתעלם מזה. היה מקרה, עכשיו אני נזכר, היה אחד שבאמת התעלם מזה ואמר חבל, אבל המשיך. חזר מוצא שבת, זה עוד היה שם. מה זה? חיכה לו, בדיוק חיכה לו. הבנתם? יש בסיפי מנחה, עם הרב, אז הוא ראה את המח, אז הרב בקרוב. נכון, יציאת הכוכבים, נכון? זה בדיחה אשכנזית. העולם הזה, למדנו בקהלת במשך שנה שלמה, מלא פיתויים וכל מיני ניסיונות בחיים, ואדם צריך להיזהר, לא לריב על שטויות, ולא לעשות, ביידיש אומרים, לא לעשות צימס. צימס, אתם יודעים מה זה צימס? לא לעשות מזה עסק מכל הדברים האלה. נכון, נכון שזה מפתה, אבל לא כל דבר שזוהר זה זהב. נכון, זהו, כל דבר שנוצץ, נכון. זה סתם, זה שטויות, זה פיתויים. סייגים וגדרים, אדם צריך לעשות לעצמו סייגים וגדרים. מה זה, אתם יודעים שאחד הסייגים החשובים שאומרים שבאמת עולם הרפואה אומר זה סוכר. מה הבעיה של סוכר? לא שהסוכר הוא בעיה. לא שהבעיה של הסוכר, הבעיה, אז מותר לך לאכול סוכר, בפירות יש סוכר, הבעיה היא שכל הדברים המתוקים ברגע שאוכלים מהם, זה נותן לך עוד תיאבון, זאת הבעיה, הבעיה היא שזה גורר עוד, אני רוצה עוד חתיכת עוגה, הבנתם? עוד שוקולד, אז הבעיה היא שזה מושך, כן, זה לא הסוכר עצמו בפעם הראשונה, זה הפעם השנייה והשלישית, I want doubles and triples, ואני גם כן קצת אשם בזה לפעמים, אני גם כן עושה קצת, אבל מה, אדם שבאמת מבין את הדברים, אם הוא יודע, אז הוא צריך לעשות לעצמו גדרים וסייגים. אז הבנתם, אז מה למדנו מזה? שהגדרים והסייגים הם חשובים. בארץ יש אחד שנוסע 200 קמ"ש, והוא לא שם לב שהוא מסכן לא רק את עצמו, הוא מסכן גם את אחרים. בשביל זה יש חוקים, חוקי תנועה. מה, לא סתם המציאו, המשטרה המציאה, הם רוצים דווקא את הכסף שלנו. מה פתאום? זה הכל לטובתנו. התורה גם כן,
נתנה לנו חוקים ומשפטים, וחכמים הוסיפו גדרים וסייגים, גם כן לשמור עלינו ולשמור על התורה. תודה. תודה רבה.